זוהר קדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עמודים צד ח, צד ט וקוף. עמודים צד ז, צד ח וצד ט. כן, כנראה שנגיע עד קוף, עד סוף המאמר היום. אנחנו נמצאים בעוד רשפי ב'. רבי אבא, קדעת מהתם, אבא מחריז מן בעיותה ומן בעירוך הדחי בעלמא דעתה יתה וישתדל באורייתה. אבא מכאן שנקולה עלמא לגבי. רבק חד אבא בשביבותה. יום אחד אתה לגבי, אמר לרבי, בעינה למלא באורייתה כדי שיהיה לי אותרה. אמר לרבדי, אמר לי מה שמך? שמך? אמר לי יוסף. אמר לו לתלמידו, דיקרון לי רבי יוסי, מרא דאותרא ואיכרא. יעתי ויתעסק באורייתא. סיפור. רבי אבא, כאשר בא משם, הכוונה מבבל, אומר בעל הסולם, היה מכריז. מי רוצה עושר, או מי רוצה אריכות ימים, בעולם הבא, ילך ויעסוק בתורה. היו מתאספים אליו כל העולם לעסוק בתורה. רבק אחד, כוונה איש אחד פנוי מאישה, היה בשכונתו. יום אחד בא אליו ואמר לו, רבי, אני רוצה ללמוד תורה, כדי שתהיה לי עשירות. אמר לו, רבי אבא, הנה ודאי, שתזכה על ידי התורה לעשירות. אמר לו, מה שמך? אמר לו, יוסי. אמר לתלמידיו שיקראו אותו רבי יוסי בעל העשירות והכבוד. והיה יושב ועוסק בתורה. ראש בי ג' ליומין. אבא קין קמי אמר לרבי, אנו אותרה. אמר, שמע מנעד, לא לשם שמיים כאבית. ועל ידרי, שמע חתקה לדאבה, אמר לה, אמר, לא טען שלי. לגב הרב הלב, טב לגבי, אמר לי, טיב ברי טיב, ואנה יהיבנה לך אותה. לימי, כשהיה עמד לפניו, אמר לו, רבי, אנה הוא העושר. אמרת לי שאני אשב ללמוד, אני אעשיר. איפה העושר? אמר לו, רבי, רבי אבא, משמע, שאינו עושה לשם שמיים. ונכנס לחדרו. להתיישב בדעתו מה לעשות עם. מה צריך לעשות איתו? אם הוא לא לומד לשם שמיים, צריך להניש אותו. שמע כל אחד שהיה אומר, אל תענישו. למה? כי אדם גדול יהיה. חזר אליו ואמר לו, שב בני, שב, ואני אתן לך עשירות. רש פי דלת. עד אחי, אתה גם אחד, ומנה דפז בידי. אף כן הוא מפעל נורא בביתה. אמר לי רבי, בעינה למי, אמר רבי, בעינה למי זכה באורייתא, ואנה אז אחינה. ובעינה מנדי ישלדל באורייתא בגיני, דעת לאות רסגי, דקה שווק לי אבא. דחד, יתי ועל פטורי, אבא מסדר עלי, תלסר קסם אלן, ובעינה למי זכה באורייתא, ואנה יאיב נאותרה. עסקת חליפין, אני אתן כסף. מישהו ילמד בשבילי תורה. בא איש אחד, ובידו כלי פז, כלי יקר. הוציאו לעיניים, דיינו החוצה, והבריק אורו בבית. אמר לו, רבי, אמר לו, אותו איש, היה לו את הגבי הפז הזה, אמר לו, רבי, אני רוצה לזכות בתורה, ואני בעצמי לא זכיתי להבין בתורה. ואני מבקש מי שיעסוק בתורה בשבילי. כי יש לי עושר רב שהניח לי אבי, שבית שישב על שולחנו, היה מסדר עליו 13 כוסות מאל, דהיינו מפז. ואני רוצה לזכות במצוות לימוד התורה. ואני נותן בעד זה עושר. רש פי ה. ש
סיפור יפה, רק שלא תחשבו שבאמת זה קרה. וזה באו לספר לנו. רשפ"א אמר לי לאור אבק, תשתדל באור הייתה, ודאי אהב לך אותה. יב לאור כסד לפז. קרא לי רבי אבא, לא ירחנה זהב וזכוכית ותמורתה כלפז. יתיב ולה באור הייתה. והאו ברנש, הווה יאב לי אותה. יש פה, אמר לו אותו איש, הפנוי מאישה, עסק בתורה. ואיש הזה ייתן לך עושר. נתן לו האיש אותו הכוס, של פז. אמר לו למוצד יחד, קרא עליו רבי אבא, לא ירחן הזהב, הוא זכוכית ותמורתה כלי פז. ישב ועסק בתורה, ואותו האיש היה נותן לו עושר. זה היה סידור. זבולון ונפתלי. יש בעיבר. ליומין, על חמיד ודורייתא במאוי. יום אחד אבא יתיב, ואבא בכי. אשקרי רבי, דאבא בכי, אמר לי, על מה כבכית? אמר לי, ומה מנח לך ידי על מדעת בגיניי? לה בינה למי נזכה לגביי? אמר לי, השטרה, אשתה, מה? שם שמיים, מה אומר לו? שמע מינה, כן, אתה, שמע מינה, זה היה לשם שמיים כבד. ויש בעיבר. לימים, נכנסה חמדת התורה במאב, של יוסי הזה, רבי יוסי. יום אחד היה יושב ובוכה. מצאו רבו שהיה בוכה. אמר לו, למה אתה בוכה? מה קרה? ישיב לו, ומה? אני מניח בשביל זה העושר. את חיי העולם הבא, איני רוצה ללמוד בשביל האיש, אלא לזכות בתורה בעד עצמי. אמר רבי אבא, אתה משמע שכבר עושה לשם שמיים. יש בידי. קרא לי, לאו גברה, אמר לי, תול אוטרח. ואב לי, ליתמה ולמסכן, ואנה יאיב נלך, חולק יתיר באור הייתה, בכל מדען, לן עד הרלי רבי יוסי, ההור כסד אפז, ועד יומה, לעד השמי ומין בנוי בן פזי. והיינו רבי יוסי בן פזי, וזכה לחמד אור הייתה, הוא ובנוי, דלת לך אגר תו באלמה, כמן דלאי באור הייתה. קרא לו אותו איש, ואמר לו, קח העושר שלך, ותן אותו ליתומים, ואני אתן לך חלק גדול יותר בתורה. בכל מה שאנו לומדים. החזיר לו רבי יוסי את הכוס של פז. ועד היום הזה לא ניתן לשם בן פזי ממנו, מבניו. והיינו, איך קוראים לו? רבי יוסי בן פזי. המפורסם, מהגמרא. וזכה להרבה תורה. הוא ובניו. כי אין לך שכר טוב יותר בעולם כמי שעוסק בתורה. ואין צריכים לתמורה בעדה. כמו שכתוב, לא ירחן הזהב, הוא זכוכית ותמורתה כלי פז. מה זה הסיפור הזה באמצע העולם? הזוהר מביא לנו סיפור, סיפור נחמד דווקא. יש בו קצת מתח, קצת עניין. אבל מה הוא בא לדבר לנו? יש פחד. אחר הדברים האלה היה דבר השם אל אברהם במחזה לאמור. וגומר. אתה תכתיב באורייתא במחזה, דש מה תתגל לאבן, ומה נהיו? שדאי. שנאמר, וירא אל אברהם וליצחק וליעקב באל שדאי. כדעת אמר, אשר מחזה שדאי יחזה. ודאי הוא יחזה בכל
דכל חזבן אילאין התחזיין מגווי, כי היי מראה, דכל דיוקנין התחזיין בי, וכל אחד, מראה מחזה חדו, דה תרגום ודה לשון הקודש. יש בהחלט הסולם. בכל מקום שכתוב במחזה, בתורה, הוא השם שנגלה לאבות. ומי הוא? שדי. שאמר לו, למה די? שנאמר בהרי על אברהם, אל יצחק ואל יעקב ואל שדי. כמו שאתה אומר. אשר, מחזה שדי חזה. וזהו מראה. אשר כל מראות העליונות נראות מתוכה. כמו מראה של זכורית. שכל הצורות נראות בה. והכל, אחד, מראה ומחזה. ואחד הם. אלא שזה תרגום, המחזה זה תרגום והמראה זה לשון הקודש. אז למה צריך להגיע? כמובן ללשון הקודש. כי למה לראות במחזה? והאם דיבר איתם במחזה? זה אומר שדיבר איתם לשון שהיא לא לשון הקודש. אנחנו רואים כאן שתי צורות לימוד. לימוד של יוסי בן פזי לפני שרצה ללמוד לשם שמיים, דהיינו כדי להתקרב להשם יתברך ולדבוק בו, ולימוד אחד של אחרי. גם פה אנחנו רואים שתי מדרגות, אנחנו רואים מחזה ורואים מראה. המראה הוא מדרגה גבוהה יותר, היא מדרגה של לשמה. אם כך לאבות הוא התגלה בלשון תרגום, בלשון של לא לשמה. האם צריך לבוא ללשון של לא לשמה או לא? על זה בא ודן הזוהר הקדוש. ואומר כך באות רשפ"ט. אמר רבי יוסי, סגין אינון באורייתא, ועל זה אבלי רשו לאונקולוס לתרגם באו לישנא דגא לקודש ברוך הוא באורייתא. ולישנא דא סתי מיהו מגרון מלאכי אלה במחזה. דא בסתי ממלאכי אלה, זה לא ידע בדא. קד ממלל בי באברהם. אמר רבי יוסי, סגין הרבה מילות ארמיות הן בתורה. כך אומר. ועל כן, היה רשות, כי אם התורה משתמשת במילות של ארמית, עברנו לעמוד צדיקטט, רשות לאונקלוס לתרגם התורה, באותו לשון שגילה הקדוש ברוך הוא בתורה. ואת אם היינו יודעים שזה דבר שלא מגלים דרכו סודות, לא מגלים דרכו את הקשר בין המורה לנברא בשפה ארמית, אז אסור היה לדבר בשפה הזאת כדי לגלות סודות התורה. כדי לגלות את הקשר, לא היו מדברים בארמית. אבל אנחנו רואים שאפילו התורה עצמה דיברה בארמית. משמע שאפשר לגלות את התורה גם בדרך של ארמית. לכן ניתנה רשות לאונקלוס, הגר לתרגם את התורה לארמית. ולשון זה סתומו ממלאכי עליון. ולא הכירו בה כאשר דיבר הקדוש ברוך הוא עם אברהם. למה? תכף נראה שזה, יש לזה עוד התפתחות להבנה הזאת. אבל לא הכירו. וכשרצה לדבר עם אברהם כדי שהם לא יפריעו ולא אותם מלאכים, אותם כוחות שיש בעולם, לא יבינו את השפה הזאת, לכן דיבר איתו בשפה הזאת. רש צד, מה איתם? למה דיבר איתו בשפה הזאת? מה לא רצה שיבין? אומר, בגין דה אברהם לא אבא מהול, ואבא הראל סתים בישרה, ובגין ככה וסתים מניים. בלשון תרגום, כי גם נדע בילם, דכתיב, אשר מחזה שדה יחזה. סתים אבא, מי למגרון מלאכה השורת? בגין דה לא יאל לון פיטרה. דקוצ'ה ברוך הוא, ממלל באו הראל מסעבא. דה מלאכי קדישה, לאו נצקקין, בלשון תרגום. ושואל, מהו הטעם שהקדוש ברוך הוא
דיבר עם אברהם בלשון שלא יכירו בו המלאכים. הוא משיב. לפי שאברהם לא היה מהול, והיה ערל, אטום בשר, משום זה היה הדיבור בלשון תרגום, הסתום מהם מהמלאכים. כמו זה אומר בבילעם, שכתוב בו, אשר במחזה שדי יחזה. יחזה. מה זה יחזה? מילה זו הייתה סתומה ממלאכי השרת. שהוא לשון הרמית, כדי שלא יהיה להם פתחון פה. מה, הקדוש ברוך הוא מפחד מהם? מה, שלא יאמרו? לא יהיה להם פתחון פה, הכוונה היא לא לתת כוח, כי כל דיבור נותן אפשרות, לא לתת כוח לכוחות שנקראים מלאכים, לפגוע באברהם, או בבילעם, או באחד ממעשי הבורא. שהקדוש ברוך הוא מדבר עם אותו ערל תמה. כי מלאכים הקדושים אינם נזקקים ללשון תרגום, ועל כן לא ידעו שהקדוש ברוך הוא דיבר עם בילעם. אבל למה דיבר עם בילעם? למה, למשל, ההורים מדברים בבית בשפה אחרת כדי שהילדים לא יבינו? מה הבעיה? אלא שהילדים לא יכולים להכיל את הידיעה הזאת. למה כשהם גדולים אפשר לספר להם שכשהם היו קטנים הם אמרנו את הידיעות הללו? מכיוון שמחברים את זה לדבר יותר שלם, ורואים את אותו פרט במסגרת שלמה. והפרט הזה כשהוא עומד לבדו הוא לא טוב. אותו דבר פה. לדבר עם בילעם זה טוב? המלאכים לא יכולים לראות את התמונה הכללית. אז יכול להיות שהיה רעש בעולם, רעש גדול, אם היו מראים את הכוח הזה של דיבור עם אדם תמה כמו בילעם, שילך וירצה לקלל ויברך את עם ישראל. לדורותיו. עם לבדד ישכון. מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. אבל המלאכים, הכוחות האלה לא יכולים להבין זה. הם רואים רק, הוא בא ומדבר עם הרם. אותו דבר רואים במסגרות גדולות. שאי אפשר להסביר לכל פרט את כל הדברים כולם. אז צריכים להסביר דבר חלקי. או לא להגיד. או לדבר בשפה אחרת שלא תובן. ולא טוב שהכל יהיה בשקיפות. רואים אם הילדים לא הכל בשקיפות. זה טוב, כמה שיותר שקיפות זה מצוין. זה מאוד מכבד. זה מאוד משתף. אבל יחד עם זאת, צריכים גם לדעת שיש דברים שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לומר לנו. לא רוצה לומר גם למלאכים. ולכן דיבר בארמית עם אברהם. ועם בילעם. רש צד יד. איתם עד לא יד, איך אתה אומר שלא ידעו? גבריאל הוא מלאך, נכון? והגבריאל הוא לפי יוסף עין לשון. ותרגום חד מעין לשון הוא. אלא מין דה יד. אבל לא נזקקים תנן. זה לא חיישי ולא משגיח אינני. דה מי סיוק המי הוא בכל שער לשון. ושואל. אם תאמר שהמלאכים אינם יודעים לשון, תרגום, הרי גבריאל לימד את יוסף עין לשון ותרגום. אחד מעין לשון. אז אתה אומר לי שהמלאכים לא יודעים שפת התרגום. משיב. אלא שהם יודעים, אבל לא נזקקים לה. שפרושו שאינם חוששים לו ואינם משגיחים עליו, כי לשון זה נמאס להם מכל הלשונו. למה זה נמאס? כי זה קרוב לאמת וזה שקר. ארמית מלשון רמאית. לשון הארמית היא לשון רמאית. והמלאכים הללו מתרחקים מהרמאות הזאת, מהשקר הזה, ולכן זה מאוס בעיניהם. אז לא שלא יודעים, אלא גם יודעים, הם דוחקים את זה מהם, ולא מקשיבים לזה. ויש צד איבט. ואיתם האוהל מה יישאו ממלאכי אלאי, המאי תרגום מולקולו שרה איתה באי לשון, ונתן בן עוזיאל המקרא, אלא מה יישאו, אלא מה יישאו, וכמה היו. ואחרי יצטריך דלת קינה למלאכי אלאי בעדיו. וישראל יתיר. ועל דעת, תרגום, תורה ומקרא, כך. ולאב מה יישאו? דעה בכמה דוחתי, כתב קודשו בריחו בוראי את האחל. ואם תאמר, אם נמאס הוא ממלאכי עליון, למה תרגם אותו אונקולוס? את התורה באותו הלשון? אבל זה נמאס ממלאכי עליון. ויונתן בן עוזיאל את המקרא, שהיה הרי חם עצום שפירש את התורה, אם היה עוף עף מעליו, היה נשרף מרוב האש, התורה שהיה בו. לא באמת. הוא משיב אלא רק להם הוא נמאס.
וכן הוא נצרך להיות רק לאותם מלאכים שלא יפריעו, כדי שהמלאכים העליונים לא יקנו בישראל. באומרם, מרקינה, גם כשאומרים קדושה דסידרה וכדומה, אומרים בארמית, אבל לנו אינו נמאס. ועל כן, תרגמו התורה והמקרא בלשון הזה ואינו נמאס. אמרנו עמוד קוף. שהרי בכמה מקומות כתב הקדוש ברוך הוא בתורה בלשון הזה. ראש צדיק ג' סליחה, כן, ראש צדיק ג' בעמוד קוף. ובגין כך סתי מי ומגרום מהלך אלא יקדשת. ועל די התגלה בי באברהם באורך סתים, זה לא ישגחון בי. מלאכין קדישין, ולא יעלון פיטרה דקוצ'ה בריחו דתגלה על ברנש, הרי. משום זה, שהוא סתום עם מלאכים העליונים הקדושים, על כן נגלה לאברהם בדרך זה הסתום. כדי שלא יסתכלו בו מלאכים הקדושים, ולא יהיה להם פתחון פה למקטרי, שהקדוש ברוך הוא נגלה על אדם הרי, מה אכפת להם? מה, אני לא... מה, הקדוש ברוך הוא שואל אותם מה לעשות, מה לא לעשות, אכפת לו מה הכוחות שלהם. אלא יש סדר בעולם. ולכאורה, הקדוש ברוך הוא לא אמור לבוא על אדם הראל. כי אדם הראל זה אדם שרוצה לקבל לעצמו, שרוצה להתנתק מהבורא, שחושב רק על עצמו. והקדוש ברוך הוא לא צריך להיות אותו בקשר. אז אם הם רואים שהוא אותו בקשר, אז הוא יוצר, המציאות הזאת יוצרת אנדרלמוסיה. כמו שבן אדם יראה, איזה רב גדול יושב בפאב שותה בירה. עם החבר'ה, מספר בדיחות גסות. הרך עולר. אולי הוא רוצה להחזיר אותם בתשובה, כמו שעשה חידוש הערים. אבל רק התמונה הזאת לבדה, היא תמונה לא טובה. ולכן רצה להסתיר אותה. ראש צדי דלת. אמתי התגל אליי, והתגל ידי מלאכי אליי, קדיה אבלי ברית, קיים הקדישה, דכתיבה ידבר, איתו אלוקים לאמור, אלוקים שמע דקוצ'ה. ולא כתיב במחזה, שמע בהתגל, שמע בהתגל. שואל, מתי נגלה לו בגלוי, לפני מלאכים עליונים, ואומר, הוא כאשר נתן לו עוד ברית קודש. שכתוב אז וידבר איתו אלוקים לאמור. לאמור במאמה. אלוקים שהוא שם קדוש, ולא כתוב במחזה. אלא שם בהתגליה שהוא אלוקים. גם זה בקטנות, זה עדיין לא בגדלות. ראש צדיהי. לאמור, מהי לאמור? לאמור הוא לאחזה בכל לשון. זה לא תהיה בהתקסיה. לא בלישנה אחר, אלא בלישנה דחולה משתיים בה. זה יחלה לממר דלדה, ולא יחלה לקראת רגע, ולממר פיטרה. ועל דה, וידבר איתו אלוקים לאמור. אלוקים ולא במחזה. בגין דה במייל, לי בברית קיים הקדישה, וקרב לי לגבי. ושואל, לאמור, מה הוא לאמור? הוא משיב, לאמור פרשו לומר הוא להכריז בכל לשון. שהקדוש ברוך הוא דיבר עם אברהם, שלא יהיה עוד בהלם מהמלאכים, ולא בלשון, אחר שהוא תרגום, אלא בלשון שהכל מדברים בה. שיכולים לספר זה על זה. ולא יוכלו לקטרג ולומר ולפתוח פה. ועל כן, וידבר איתו אלוקים לאמור. אלוקים, ולא מחזה. משום שהיה מכניסו בעוד ברית קודש וקרבר אליו. פרשת הדיבר, רבי יהודה אמר, בגין כך, את השם לא התייעב לי עד דית גזר, מה הייתה מה? די ממש בריטיק, ועל דק כיוון דל בברית, כדי נתייב עד לי את ה' דכתיב אני הנה בריתי איתך, והיית אב לאב המון גויים, ולא יקרא עוד שמך אברהם, אלא אברהם יקרא שמך. רבי יהודה אמר, לפיכך, לא ניתן לו אותי שישכינה עד שנימול. מהו אתה? משום שהיא נקראת ברית ממש.
ועל כן, כיוון שנכנס בברית, ניתן לו אות ה' בשמו. מה זה האות ה' הזאת? זה כוח של הרצון לקבל, של גדלות כלי הקבלה, כמובן מתוקן, לא את כל גדלות כלי הקבלה, רק התקללות. אני הנה בריתי איתך, והיית לאב המון גויים, ולא יקרא עוד שמך אברהם, אלא אברהם. וזה נתן לו את הכוח להולדה. יוצא אם כן, שיש שני מצבים לאדם. מצב שלא לשמע, שאז הוא רואה רק במחזה, ומדבר איתו בלשון התרגום. לשון התרגום זה מצב שלא לשמע. אבל צריך את ההכנה, צריך את הדרך המבוא לקראת הלשמע, ולכן צריך להתחיל בשלא לשמע כדי להגיע ללשמע. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. ספר בקצרה את הסיפור המביא בזוהר. והסבר כיצד הוא קשור לבית ההבחנות של מראה ומחזה. שאלה שנייה. מדוע דיברה התורה גם בלשון ארמית? ואגב כך, או, לא, אגב כך, או קצת זה קשור לכך שדיבר עם אברהם בלשון ארמית, וכן עם בלעם. שאלה שלישית. ממתי התחיל הבורא יתברך לדבר עם אברהם בלשון הקודש, ומדוע? עד כאן היום, תודה רבה.